שלום לכם, אנחנו כאן, ערוץ 20 בסדרות בשוק העירוני. בסדרות. אנחנו כאן הגענו לשוק, כי אנחנו מדברים אל העם. משאל עם אמיתי, לא דרך סוקרים, לא דרך פרשנים, לא דרך מתווכים. ישירות לב אל לב שואלים את העם מה דעתו ואיך הוא מרגיש ומה דעתו על הטרור הפלסטיני כסדרות הכי קרובה לעזה, כמו שאר היישובים שנמצאים בעוטף עזה, והם סובלים הכי הרבה מבלוני תבערה ששורפים ו... כל יום פה מחלים עשרות שדות, וכמובן גם הרקטות שמפחידים, אולי לא פוגעים בנפש, אבל מפחידים את כולם וגורמים טראומות לילדים, ולחיות בצל הרקטות האלה יום יום שעה שעה, זה לא פשוט. כאן בסדרות אנחנו רוצים לשאול את האנשים, איך הם מדרגים את הממשלה? איזה ציון הם נותנים לממשלה מ-1 עד 10? איך הם מטפלים לדעתם? הממשלה מטפלת טוב, לא טוב, בטרור הפלסטיני? וכמובן, איזה ציון הם נותנים לראש העיר אלון דודי, על הטיפול שלו, כאן, בתפקוד שלו לתושבים בתקופה הזאת של הטרור הפלסטיני, שלא פוסק כבר הרבה מאוד זמן. הנה האנשים, הנה משאל עם, הנה השאלות. מתחילים. אנחנו כאן עכשיו עם חיים, שלום לך חיים. אתה איתי כבר הרבה זמן, שים את המיקרופון פה מתחת למסכה. אני רוצה לשאול אותך, קודם כל, מה אתה עושה בחיים? אני נחתב, אני עובד בשווקים. בשווקים, מה מוכר? אני מוכר נעליים, ככה. נעליים? כן, הנה. יפה, כפכפים? לא, נעליים כאלה יפות. אולי נקנה לאשתי משהו. אוקיי? אולי נקנה משהו לאשתי. לא הבנתי. אולי נקנה איזה מנעל לאשתי, אני אומר. בבקשה, אבל תתחח, לך. אחרי הרעיון, אחרי הרעיון. אבל תראה, בוא נגיד לך דבר אחד. אני יש לו שאלה אחת, אתה חייב בסדרות? אבל אני לא גר בסדרות. אני גר בשכירות באשדוד, אבל העבודה לא נשארה כמו שהייתה פעם. לא הייתה, היא נחלשה. אין עבודה בכלל. אני מהם פה, אנחנו באים משלמים פה 150 שקלים, ואתה כמעט לא... אין עבודה, אנשים אין להם כסף. כן. אנשים לא יוצאים, גם אולי מהקורונה או משהו כזה, אבל אין עבודה. אני לפעמים יוצא מפה מפשיד. משלם 100 שקלים, 150 שקל, ואני לא מוכר פה, 300 שקל אני לא מוכר פה. לא רק אני, כולם כמעט, על הפנים. יש לי שאלה לך, חיים, אם אתה צריך לדרג את הממשלה, לתת לה ציון בין 1 ל-10, על הטיפול שלה בטרור הפלסטיני כאן, כל הרקטות ובלוני התבערה, איזה ציון אתה נותן לה בין 1 ל-10? מטפלת טוב, מטפלת רע, אתה סומך על הממשלה שמטפלת בטרור הזה? אני סומך על הממשלה, אבל אגיד לך את האמת. מה שהם עשו הפעם הזה, עם כל הממשלה עשו אותה כל כך יותר, 35 חברי כנסת, וזה ממש לא מקובל. הבנתי. אבל תן לי אבל ציון לגבי הטיפול בטרור רק, בין 1 ל-10. תראה, מבחינת... טיפול בטרור. מבחינת הטרור זה בסדר. כמה? 7, 8, 9? לא, אני יכול להגיד שזה 10, ברוך השם, ישראל ש... 10, כן. וראש העיר, אלון דודי, ראש העיר של שדרות, איזה ציון אתה נותן לו? אני לא מכיר איתה, תראה, אני אגיד לך את האמת. אלון דודי. תראה, העיר הזאת היא סובלת, כל החיים שלה סובלת מהפגזות, אתה מבינה? אז הוא מטפל בזה טוב? הוא מתפקד טוב? הוא מטפל בזה מצל... אני לא גר פה, אבל... אבל בערך, מה נראה לך? אתה עובד פה, אתה עובד פה כל יום. אני עובד פה יום אחד בשבוע, זה הכל, יום שלישי. אז ביום הזה הכל רגוע. זה הכל, יום שלישי אני בעינה וזהו. אז תן לי ציון לאלון. ולפעמים אני לא בא... למה, אין עבודה פה כמו שהייתה פעם. אין עבודה. אז איזה ציון אתה נותן לאלון דודי, ראש העיר? תן לו איזה ציון. אני לא מכיר, אני לא... בערך, תן לו מהלב. תראה, אני לא תושב שדרות, אבל לפי מה שאני רואה... נו. הוא בסדר גמור. 8? כן. 9? 10? הוא בסדר גמור, אני אומר שזה 10. 10 גם לאלון דודי, איזה יופי. חיים, אתה לארץ ואתה אוהב את האדם. כן, הוא 10. אז מה אתה אומר ש... התושבים האלה פה סובלים, למרות כל זה, אבל לא בסדר יחסית לגבי מה שקורה פה בעיר הזאת. כן. הוא בסדר. כן, אבל אתה לא מפחד לבוא לפה לקבל איזה רקטה, משהו? מה, לא מפחד? אני אגיד לך את האמת, לפני חודשיים היה לו פחד. באתי הנה, והיו הפגזות פה ושם, אז פתחנו במשטרה להתקפל, התקפלנו, והלכנו, זה הכל. פחדתם? פחד, לא, פחד, בוודאי. לא, אני לא, אין פה מה לפחד, אבל... סליחה, לא אומר לך, מה אתה אומר לך בסדרות? העורב של הביטחון וכל זה אומרים ש...
לא צריך להישאר פה, להתקפל וזהו. הם לא רוצים לקחת אחריות על, על התושבים פה שבאים הנה לקניות וכל דברים. פתאום יקפו לך איזה פגז או משהו. אז, אז ראש העיר, הוא, אני חושב, הוא ממליץ שיהיה פה, שהשוק יהיה סגור. שמה? השוק יהיה סגור באותו יום. אם, לא יש, אם יש תתראות. כן, לא יהיה פה שוק. לא יהיו אנשים, שאנשים, כן. אז אני מסכם אותך, חיים, 10 לראש העיר ו-10 לממשלה, הכל שיהיה 10 ושיהיה עבודה ושיהיה פרנסה, ברוך השם. הממשלה היא בסדר גמור, מצוינת. ברוך השם. אני שמח מאוד, הממשלה שלנו בסדר, אבל אין מה לעשות. טוב, בסדר גמור. אם רוצים לעשות, לפזר את זה, עושים מזיקום אידיאל, נגיד אתם, מדברה פעמים ב... טוב, לא מפזרים, בסוף לא מפזרים. יש עוד 120 יום שקט עכשיו, לא מפזרים. לא מפטרים. עכשיו כרגע ממשיכים. כן? יאללה, ברוך השם, אני אשמע מאוד. יאללה, חיים, תודה רבה, צדיק, תודה רבה. הנה, יש לו פה עוד אנשים שרוצים לדבר על הטרור ועל המצב בשדרות. אולי יש פה תושבי שדרות. שלום לך, מה שלומך? שלום, שלום. בואי תוריד את המסכה שנוכל לשמוע את קולך. אני מבטיח להיות רחוק, לא להדביק אותך בקורונה. לא שיש לי חס ושלום. ככה, בסדר, גם טוב. איזה רזיות. איך קוראים לך? אני כליל, כליל קאט. לא, אני גרה כרגע בנתיבות, בדיוק התחלתי שנת שירות בחוגי סיירות של קק"ל. אז בת כמה את? אני בת 18. וכמה זה רחוק, איפה שאת גרה מסדרות? ממש רבע שעה נסיעה, אפילו 10 דקות. את גם בעוטף עזה בערך, בכל מצב. כן. אז המצב עם הטרור הפלסטיני לא פשוט בעוטף עזה. בטח, תגידי ראשונה. נכון. כן, האמת שממש התחלנו לא מזמן, לפני שבוע, התחלנו בטיול בשטח, ובלילה הראשון שלנו פה ראינו עירות, הצבע האדום מעל כיסופים, מעל עין השלושה. אז זה היה כזה פתיחה של שנת, של שנת השירות. לא, פתיחה לא טובה. פתיחה קשה, פתיחה אבל קשה. כן. אבל את חיה פה מאז שאת ילדה, נכון? את לא. בצלע, הלא? לא, לא, אני גרה ברחובות, בדיוק התחלתי פה שנת שירות. אז רק בתקופה האחרונה את חווה את, את התחושות המדאיגות האלו. כן. רק לא הרבה זמן. לא הרבה זמן. אבל אבל יש כבר איזה מדד לבדוק את הסיפור באופן תחושתי. מה קורה כשיש אזעקה? פחות או יותר. כשיש התראה? יש גם ברחובות אזעקות, זה לא... לא, אבל משהו על הדעות. השובים בעוטף עזה סובים הכי הרבה. נכון, ברור, ברור. הכי הרבה, יותר מכולם מהנושא הזה. אז אם יש לך איזה ציון, אנחנו עכשיו עושים פה משאל עם בין 1 ל-10, לתת לממשלה... לממשלה. על הטיפול שלה בטרור הפלסטיני, לגבי הבלונות עבירה, לגבי הרקטות, לגבי כל מה שאנחנו חווים עם חמאס. תראה, יש שדות נשרפים, יש טילים, יש אזעקות. זה לא אשמת הממשלה, אבל טיפול צריך להיות. אז איך הטיפול עד עכשיו? לא כל כך טוב, אנחנו רואים את הטילים, אנחנו רואים את המצב. יש מתיחות, יש הסלמה. מצב לא כזה טוב. זאת אומרת, גם אם יש לך איזה התקפות של חיל האוויר, ויש ניסיונות לתקוף חזרה, אז זה לא כל כך עובד. זה לא עוזר. כן. אז הציון כרגע לא גבוה כנראה. לא. כמה? להגיד במספרים, אני לא יודעת כמה הממשלה פועלת, אבל כרגע זה נראה... לפי תחושותך. ארבע. ארבע, מצוין. לא גבוה. יש פה גם ראש עיר בשדרות, אדם שאני לא גרה בשדרות, כמו אלון דודי. נכון. אותו דווקא שמעתי. ונו, ספרי לי עליו, איך הוא מטפל בתקופה? לפי דעתי, הוא ממש מרגיע את התושבים ואיתם בכל מצב. הוא בעניין, הוא מנסה לטפל בעסק הזה, בצרה הזאת שנקראת טרור פלסטיני בצורה טובה. תראה, אני בכל זאת, אני לא גרה פה. אני לא מודעת מאוד... מעט ששמעת? שמעתי מעט. אבל לפי מה ששמעתי, הוא מטפל במצב ביחד עם התושבים. כמה בין 1 ל-10? זה אני לא יכולה להגיד לך. בערך, נכון, לא עושים הכל בערך. תשע, אבל אני באמת לא יודעת. לא, תשע זה נחמד, זה לארג'יות יפה. אז אלון דוד מקבל 9, כי את שומעת בכל זאת שיש פה איזה משהו אישי שנותן את ליבו לתושבים ומבין את כאבם, ונסה לפתור כמה שהוא יכול, הוא לא אוכל להעביר. והממשלה לא עושה מספיק, רק 4 מתוך 10, בגלל שהם עדיין, אנחנו רואים שהעסק לא נפתר. נכון. עדיין יש בלונות תבערה, הבלונים מסתובבים פה ושורפים שרדות, ועדיין הטרור והרקטות, לצערנו, ממשיכים מדי פעם בפעם. נכון. טוב, מה לאחל אנחנו... לך שתמשיכי, שתוכל לעבור בשלום. כן, אנחנו באים פה להדריך, להדריך דרך השטח, בדיוק מתחילים. איזה יופי של שליחות קיבלת. באהבה. באהבה, כן? מה, זה החלום שלך להגיע מרחובת לפה ולעשות משהו טוב לקהילה? המטרה שלי היא לחבר עוד אנשים לשטח, עוד אנשים לארץ, ופה זה מקום מעולה לעבוד. ממש, למה מעולה כאן לעבוד? יש כאן המון אוכלוסיות שונות, אנשים באמת נפלאים שעוברים גם מצב לא פשוט, וחיים לא, ממש לא, לא מפחיד קצת לפעמים לעבוד פה? קצת, קצת.
אם את עובדת ברמת אביב, היה יותר רגוע. נכון. אבל ברמת אביב מרגישה שזה פחות שליחות. נכון. פה זה השליחות האמיתית, את אומרת. תודה רבה לך שדיברת איתנו. אנחנו ממש מאושרים, ומודים לך מעומק הלב. גם לך. והצלחה בשליחות שלך. יש כאן עוד הרבה אנשים שרוצים לדבר איתנו, והנה יש כאן עוד אחת יקרה וחשובה. תוכל להוריד את המסכה כשנשמע את קולך. אוריד. קורין? אוריד. קוראים לי איה. שלום. איה, מה שלומך, איה? בסדר, מה שלומך? ברוך השם, בת כמה את, איה? אני בת 17, עוד מעט 18. דמת בשירות לאומי פה? אז קוראים לזה שנת שירות. זה בעצם, אני דוחה את השירות הצבאי שלי בשנה, ואני מתנדבת פה, אני בקומונה בנתיבות. אני בעצם בתנועת נוער, חוגי סיירות של קק"ל. אני מתנדבת בסדרות, במועצה אזורית אשכול ובנתיבות. אז את הרבה נמצאת פה בסדרות, נכון? אני אהיה פה הרבה. עכשיו הגענו לפני שבוע, בדיוק התחלנו, בדיוק לפני שבוע, ואני אהיה פה הרבה השנה, כן, לא מעט. אז מהמעט שהיית פה בסדרות, בטח ראית שהטרור הפלסטיני לא פוסק. יש בלונים, בלוני תבערה, יש רקטות, כן, ראינו לא מעט שריפות ורקטות, לא פשוט, וגם שמענו המון בומים בצד השני, ואז גם שם כן. לא נשמע שפשוט. זה חיל האוויר שלנו מתקיף אותם בחזרה. כן, שומעים מכל הצדדים. תמצא את הציון לממשלה בין 1 ל-10 לטיפול שלה בטרור. וואו, אני בהחלט לא מבינה וזה מספיק. אבל עדיין, מהתחושות שעד כאן. אני עדיין פה, אני חושבת טוב, ש... היא עונה לזה, זה ישתפר, זה משתפר. אני חושבת שהטיפול הוא טיפול מאוד זמני, שהוא פותר את הבעיה כרגע. הם הפילו עלינו משהו, אז אנחנו מחזירים חזרה, וזה פחות... טיפול לטווח ארוך, שבעיניי זה מה שחסר. זאת אומרת, יש פה טיפול סימפטומים, אבל לא, לא טיפול שורשי. בדיוק, זה כמו שנותנים נורופן כדי להשכיח את הכאב, אבל לא נותנים אנטיביוטיקה למחלה. כן, אין פה טיפול בשורש של המחלה, אלא רק הם מורדים את החום כל פעם. זו התחושה שלי. אני שוב, היא לא מגיעה בזה באמת. אותך אנחנו שואלים כרגע, זו התחושה שלך הכי חשובה. זו התחושה שלי מהשבוע האחרון. אני אשאל אותה, כרגע רק אותך. אז בין 1 ל-10, תני לי בבקשה ציון. לא, אין לי מספר. לא, בערך, כי אמרתי, אם אני צריך לפרש אותך... זה תחושה כללית. זה רק סימפטום, תוקפים את הסימפטום ולא את השורש, אז באמת, כמו שאמרה החברה שלך, זה 4-5 או יותר. כן, הייתי מסכימה עם חברתי. על 4. ויש פה ראש עיר, אלון דוד. לא, אני לא מכירה את סדרות עדיין. רגע, עברנו לפה. היא מכירה אותו, אמרה שהוא עם התושבים, שהוא חזק. אז אני עוד לא מכירה. אז אין לך, את לא יכולה לענות עליו. לא על ראש העיר. את לא פחדת להגיע לפה, להיות פה בטיפול אני חושבת שברור שפחדתי, גם עבר עלינו שבוע. בטח, הורים שלך גם פחדו. מאוד אינטנסיבי, כן, סבתא שלי. מה את מוסד בסדרות, יש שם רקטות, קסאמים, ירגו אותך. אבל זו עבודה מאוד חשובה, כאילו באתי להתנדב. ואת האמת שאנחנו לא ידענו איפה נתנדב בארץ. באנו להתנדב כזה כגרעין כולל, ואז יכולנו לבקש העדפות. ואני חושבת שהעבודה פה באזור היא מאוד חשובה בכללי, בעיקר בתנועות נוער, לחבר את ה... חבר'ה צעירים פה לשטח, ולתת להם עוד מקום, עוד מסגרת. ובשביל זה הגעתי לפה, ואני מאוד מאמינה בזה. למרות הפחד והקושי, לראות את העירות בלילה הראשון שלנו כאן היה בהחלט לא פשוט, אבל זה, אני חושבת שזה נחוץ, וזה חשוב מאוד. בהחלט, אז זה פה השפעה גדולה. והחלך שלך פה באמת את ה... היא כבר דחית את הצבא. אז כן. אז שיהיה פה צבא אחר לגמרי, אולי לא פחות חשוב מהצבא. בהחלט. לא פחות חשוב, איה, באמת. וגם תמצאי פה את המשפחה שלך החדשה. יכול להיות, יכול להיות. כל הכבוד. תודה רבה לך. אני מודה לכם מאוד. אנחנו נסתכל בסוף, ניקח את עצמם שלה ושלה ושל חיים ושל כולם, ועוד יהיו עוד אנשים בדרך שיצביעו. בסוף ניתן שקלול סופי מה דעת התושבים על הממשלה ועל אלון דוד, ראש העיר. תודה רבה לך. תודה רבה לך, בואו מקלב. אנחנו נחזיר את השידור לפרסומות. מיד אחרי זה יהיו פה עוד הרבה אחרים שיתראינו, ונמשיך לאסוף ונצביע ונשאל עוד, נשאל עם. את העם נשאל כאן בסדרות. איזה ציון נותן לממשלה ואיזה ציון נותן לראש העיר. בסוף התוכנית נשקלל את הכל יחד עם כל התוצאות, נותן לכם תוצאה סופית, שקלול סופית, מי זכה וכמה קיבל כל אחד. יהיו איתנו, אל תלכו למשל באיזשהו מקום, פרסומות וחוזרים. אתם איתנו, ערוץ 20 משאל עם, כאן בשוק העירוני בסדרות. הגענו עד לסדרות עוטף עזה, כאן סדרות, זה המקום הכי קרוב לעזה, יחד עם כל היישובים עוטפי עזה, שנמצאים קרוב לבלגן, כמו שאומרים, לבלונים, בלון התבערה ולרקטות. יש כאן פחד, לעיתים, גם אם אין פגיעות בנפש, הנפש מטולטלת מכל הבומים, והאנשים חיים כאן לא בחיים פשוטים כל כך. אנחנו רוצים לשאול את התושבים, מה דעתם על הממשלה? איך היא מטפלת לדעתם בטרור הפלסטיני, ואיך מטפל גם ראש העיר, אלון דוד, איך הוא כך מתפקד לאור הצרה הזאת שנקראת טרור פלסטיני, שלא פשוט כאן לכל עוטף עזה, ובעיקר לסדרות
שחוטפת לא מעט. אנחנו כאן עם התושבים, לא דרך סוקרים, לא דרך פרשנים, לא דרך מתווכים, שואלים אותם ככה מלב ולב מה דעתם, ואיתי כבר מוריס, מה שלומך? הכל בפנים. הכל בפנים, מוריס, אנחנו פה, אתה תושב שדרות, גר בשדרות? היה תושב שדרות. הרבה שנים? מ-73. וואי, זה הרבה, זה 50 שנה כמעט. נכון? כל הכבוד לך. תגיד לי, אתה מבין שיש פה תקופה שהיא לא פשוטה? יש בלונים, אני רואה שיש בלונות עברה, מחלים את השדות, יש רקטות. אז זה לא קל. הממשלה מטפלת טוב בנושא הזה של הטרור או לא טוב? אני אומר לך, יש אוכלי חינם. לא מפריעים. לא הבנתי. יש בכנסת אוכלי חינם שם. הבנתי. 120 אוכלי חינם, לא עושים כלום. רק בוכים כל היום. כל היום רק... הממשלה, בין 1 ל-10, תני ציון איך היא מטפלת בטרור של הפנסת. איך היא עוזרת? הממשלה. נתניהו מטפל. הממשלה לא מטפלת? הוא מטפל בטרור. נתניהו? כן. אבל על הממשלה כולה. נתניהו, אוקיי, ראש הממשלה, בסדר. הוא מטפל בין 1, תן לי ציון בין 1 ל-10, איך הוא מטפל בטרור. הטרור זה לא נגמר, אין, לא יגמר. אבל איך, אז תן לי תהיה ממשלה, מטפלת טוב, 10 זה טוב. טוב, טוב. נתניהו טוב. נתניהו טוב? כמה, תן לי ציון, ציון. 10, 9, 8, 7. 10, 10. 10 לנתניהו מטפלת טוב בממשלה. כן. אבל יש טרור, אתה רואה עדיין שזה לא נפסק. למה? יש מופרעים. מי זה המופרעים? זה השמאלנים. הם מפריעים לטיפול בטרור? כן, הם רוצים לא רוצים לטפל בטרור. אז הם מפריעים לנתניהו לטפל בטרור? דווקא אפורים? מה מפריע לו? יש לו שם ממשלה גדולה, שילך וידקיף, שזה מה שהוא רוצה. הם מפריעים לו, רוצים להתפטר, תתפטר, תתפטר. מה, עומד להם קוץ בגרון. בגלל זה יש בעיה, אתה אומר. אבל הוא בעצמו עושה עבודה נפלאה. הוא מטפל בהם. ואיך בני גנץ, שהוא שר הביטחון? גם ככה. לא שוס. לא טוב, לא... אבל הוא בממשלה כרגע, אני צריך לתת צילום בממשלה. לא בני גנץ, לא אשכנזי ולא שיני, או אכלוס. מי? ניסנקורן. הוא שר הביטחון שהיה. בנט. לא בנט, הקודם? אכלוס. מי עוד? לפני בנט מי היה שר הביטחון? אביגדור ליברמן. עזוב, דוברמן, זה דוברמן. זה דוברמן. בקיצור, אתה אומר, ראש הממשלה עושה עבודה טובה, הממשלה, 10. 10. יופי. טוב, נאמר שהבנו את מה שאתה אמרת, יש לו גם את ראש העיר, אלון דודי. איך הוא מתפקד, לדעתך? מתפקד, אבל לא נגמר. כל הזמן צבע... אבל תן לי ציון בשבילו, בין 1 ל-10. מי? בין דודי, לראש העיר. ציון. דודי טוב. 10? 10, אין מה להגיד. אבל הטרור ממשיך, אני רואה שיש בלונים כל הזמן. אין מה לעשות, זה מה שיש, לא יגמר. לא יגמר. עד יום אחד יעלה ביוקר. מה זה יעלה ביוקר? לך תדע, יפול באיזה מקום, באיזה גן, באיזה בית, לך תדע. ואז מה יקרה? יכנסו פנימה. אחר כך אנחנו סוג ב'. למה סוג ב'? בתל אביב סוג א'. ככה אתה מרגיש? כן? אנחנו סוג ב'. חס ושלום. אולי צריך לדעתך להיכנס פנימה, ממש לעשות שם... לא יעזור, חבל על החיילים. למה לא יעזור? לא יעזור. מי שישים זה אולמר וברק. למה? מה הם עשו? שהם נכנסים לעזה, תן להם לגמור. לא, הבחירות, בחירות, בחירות, בחירות. אז זה הבעיה, אתה אומר, אבל זה הברוך. אם היה נותן להם, היה מקסהם, מביאים אותם חיים, כמו כלבים. הבנתי. אתה היית רוצה שיהיה שם, תהיה מלחמה? לא, אבל... אבל החיילים. אבל החיילים. טוב, אני מסכם אותך, 10 לראש הממשלה, לממשלה, ו-10 לדודי. ראש העיר שלנו. יפה מאוד, מוריס, תודה רבה שהיית איתנו, אתה נהדר. תמשיך למכור מה שאתה צריך למכור, שיהיה הרבה כסף, שיהיה פרנסה. יאללה, הכל טוב. אמן, אמן, מוריס הצדיק, מוריס בועדנה. יאללה. יש לך קשר לבועדנה? אולי, לך תדעו. שלום לך, יקירים, מה שלום חיה? בסדר. שמך בישראל. אורי. סבא. אורי סבג. אורי סבג. אתה גר בשדרות? כן. אין כמו שדרות. לא מפחד לגור פה? לא. חס ושלום. תגיד, אתה יודע שיש טרור, יש בלוני תבערה, יש רקטות. מה רציתי להגיד לך, יום חמישי נפל לי על הבית שלי קסאם, כל הבית, כל הבעדי, כל החלונות נשברו לי, והשכנה, כל המטבח והארצו נהרס לה, וכל הרך, לאיבוד. אז תגיד לי, טוב שאתה אומר לי את זה, לדעתך, הממשלה מטפלת טוב בטרור הפלסטיני הזה? כן, ביבי, אני סומך על ביבי, על כל הזה. אבל כרגע אמרת לי שנפל פה
טיל על, על אחד מהחברות שלך. לא לי, לשכנה. בסדר, אבל זה, אז זה אומר שהעסק לא נגמר, יש פה בעיה, יש פה טרור. אין מה לעשות. מה זה אין מה לעשות? מה, אין מה, אפשר לפתור את זה? ביבי עד יכול לפתור את הבעיה. אז למה הוא לא פותר את הבעיה? שובה, אני יודע, עכשיו יש לו את ה... אבל אתה אומר שאתה נותן לו ציון טוב, שהוא מפל מצוין. איזה ציון? אבל אם זה עשר ומטפל טוב ועדיין יש טילים, אז איזה טיפול טוב זה? אני מקווה שהוא יטפל לנו בזה. אז לא מטפל, הוא יטפל בעתיד. בעתיד. אז כרגע המצב לא מטופל טוב. הטוב הוא שלא ייכנס לעזה, לא יחכה חיילים, הוא לא ניקח סיכון. אולי דרך חיל האוויר, אבל חיל האוויר מתאים. כן, החיל באוויר, איתו טוב. יותר טוב חיל האוויר. איתו טוב מייכנס לעזה. תגיד לי, אז איזה ציון אתה נותן לו בין 1 ל-10 לממשלה, לטיפול בטרור? בסדר. בערך 9, 10, 8, 7, 6. 7. 7. 7 זה יפה, 7 לראש הממשלה. רגע, יש גם ראש עיר בסדרות מלו, אלון דודי. שמעת אלון דודי? אני סומך עליו. ראש העיר, ראש העיר 10. כן? 10 נותן לו? כן. למה? למה? למה 10? הוא מקדם את שדרות טוב. אבל הוא מטפל בטרור, הוא עוזר לטרור, הוא עוזר לכם? הוא עוזר לנו הרבה, כן. איך אתה מרגיש את זה? כן, אני מרגיש. אתה אוהב אותו? כן. טוב, אז אתה אומר שאתה בסך הכל מרגיש מטופל, למרות שיש עדיין טילים וקסאבים, כן. אתה אומר, עושים את המקסימום? כן. ו... מה שהיה בבית שלי ביום חמישי, נהרסתי טריסים, אשתי נפלה מהמיטה. וואי. מהרעדים, מה... רעד, מהטלטול. כן, נפלה מהמיטה, אני הייתי בסלון. אוי ואבוי. שמעתי את הפיצוץ, ואמר, אני פחדתי. תשמע, אם היה אחד אחר במקומך, הוא אומר, בונה, אני נפלתי, אשתי קיבלה בסלון, אני הייתי בסלון, נפלתי מהמיטה. נחו אותה לאמבולס. נו, הייתי אומר, אני אומר לך, טיפול נורא. אני אומר לך, הבעיה פה, אני לא מטפלים, אני סובל. היא הייתה בחרדה קצת. נו, אתה רואה? טיפלו בה. ברוך השם, היא יותר טובה עכשיו. אז המצב לא טוב. אין מה לעשות. המצב לא טוב, צדיק. מה אנחנו נעשה? ככה אני, זה, ככה נסבול, עד שזה יהיה פתרון. איזה פתרון יהיה? אני לא יודע, יטפלו בזה בכנסת. ביבי יכול לטפל בזה? בעזרת השם. רק ביבי אבל, אתה אומר. כן. לא מישהו אחר. לא. אתה לא מאמין שאף אחד יכול לטפל בזה חוץ מביבי? לא. ואלון דוד אותו דבר, הוא הכי טוב בזה. אלון דוד יכול לטפל בזה. הוא מטפל בשדרות, מטפל ב... מתי שיש את שחר אדום. למרות הטילים, למרות הטלטולים, נפלת מהמיטה, קסם בת במטבח, טריסים, רעד, הכל. לא, לא לי, לשכנה. לא חשוב, שכנה זה לידך, זה עדיין מפחיד, אתה יודע, זה קרוב אליך. אין מה לעשות. אתה אומר, אני מבסוט מהטיפול בקורונה, בטרור הפלסטיני. אני בא, מה אני אעשה? לא, יפה מאוד, אתה אדם מאמין, שאומר, יהיה טוב, שיהיה בסדר. יהיה טוב, אני מאמין מלמעלה, הקדוש ברוך הוא יחי. הוא הכי טוב. הוא הכי טוב, הוא הגדול שלנו. הוא הגדול, עליו צריך לסמוך. לא 10, 100, מיליארד, אינסוף, אינסוף. תודה רבה לך, יקירי. מה אתה עושה בחיים, דרך אגב? אני הייתי עובד בעירייה. מה עכשיו אתה עושה? עכשיו אני מטפל באישה, היא חולה קצת. אה, באישה אתה מטפל? כן. אז איך יש לכם כסף, מאיפה הפרנסה? בסדר, הכל בסדר. הכל בסדר? תודה רבה, צדיק, תודה רבה לך. דה שיהיה בריא, שתהיה בריאה פרנס, שיהיה בריאה אישה. בוא שב איתי, שב צדיק, בוא איתנו. מה שלומך? שמחה בישראל. בספטש, בפרסים אומרים בספטש. אתה באמת פרסית? כן. יהודים שלום חובי, שלום אותי. חובי. תום אחד שער. שרקיד, חורדני, אמבור חורדני או סחטני. צ'ימיגי. או שרדני הוא. אלו. תגיד לי איך קוראים לך? משה. משה? משה פרסי, כן. משה פרסי? כי אתה פרסי? פרסי, פרס המדעי. מכל הצדדים. ואתה גר בסדרות? בטח, כולם מכירים משה פרסי, פה אני מפורסם. אתה המלך. אז תגיד, שמע, יש פה טרור פלסטיני, נכון? יש פה בלוני תבערה, יש פה קסאמים, מדי פעם פחד, אזעקות, טלטולים, רעדות. נו. לדעתך, איך הממשלה מטפלת בטרור הזה? כן, כמו הרגילים, אתה מבין. לא, אבל תן לי ציון לממשלה. לא. אחד או עשר? בין אחד לעשר, תן לי ציון לממשלה. ממשלה בסדר גמור. לא, אחד, תן ציון. ביבי בסדר גמור, הוא גבר, כל הכבוד לביבי, זהו. הוא לא רוצה, הולך בפנים. בשביל ישראל זו בעיה, עזב. יום אחד יכול לגמור. אמא אומרים תעזוב עכשיו, עוד, עוד, יש דברים, כי אנחנו גם לא יודעים. לא יודעים. אז תן לי ציון לממשלה ולביבי בין 1 ל-10. ביבי בסדר גמור. מה זה, 8 בסדר? 9 בסדר? 10 בסדר? 20 בסדר. 20 בסדר, 10, מיליון בסדר. הוא בסדר גמור, מה קרה? למרות שאבל עדיין הטרור נמשך. ישראל בשביל זה שום דבר. זה, תראה, ביבי עושה עם כל הערבים. סודן, מרוקו, בו, הכל. יחסה שלום. למה האיראנים כן, כן. שים?
אדם הזה יש הבדל מאלוהים. נכון. בשביל יהודים יש שים וסונים. נכון, אני יודע. עכשיו סונים נגד איראנים. אתה הבנת, החמייני וזה פה? זה המזל שלנו. כי המזל שלנו בטח. עכשיו כולם עורכים ישראל. דרדי דם, דירם. דירם, זה דם. ברוך השם. תגיד לי עוד דבר קטן אחד, יש לך ראש עיר פה, קליקו לו אלון דודי, שמעת על אלון דודי? הוא פרסי. הוא פרסי. חבר שלי טוב, חבר מפלמה. יופי. כן. אבא שלו פרסי. הוא טוב, הוא מטפל תראה, תראה מה עשה בשדרות. מה עשה? אף אחד לא בא כמו דודי. הוא הכי טוב. אדוני, תראה מה עשה בשדרות. מישהו בא, הלך ועשה והלך. זה עשה. אז הוא טוב. בין 1 ל-10, אותו לו 10? 20 אני אתן לך. 20 גם לא, למה אלון דודי הוא ראש עיר מצוין בשדרות. אין מה להגיד, רואים, כולם רואים. אתה מה זה, כולם, כל הכבוד לבן אדם הזה. עשה, מי מכיר בשדרות בהתחלה? עכשיו כולם מכירים. באמת? אין מקום, בונים עכשיו, תראה, מפה עד קיבוצים. בונים? לא מפחדים לגור פה אנשים? מהכל הקסאלים? הנה באו, תראה, אנשים באו אלוהים, כל הכבוד. אתה מפחד לגור פה? לא, מה, אני 50 שנה פה. לא מפחד? לא, מה? למה, איך זה לא? פעם אחד נפל אצלנו, והיה לי, אני צילמתי עם אריק שרום, בדוד שלי. אוקיי. ואם אתה בוא תראה, בסלון. טיל הלך, נכנס בבית, בסלון, ישר הלך לראש של אריק שרון. מה אתה אומר על זה? מטורף. התמונה יש עד עכשיו. בבית. הכל בסדר, אתה הבנת? אבל התמונה לא. תמונה לא, תמונה אני צילמתי בזה, ישר הטיל הלך לראש של אריק שרון. אתה לא מפחד עכשיו? על מה מפחדים? אבל ראית הטיל נכנס לתוך הבית. לא, היה, תראה, הכל משמיים. בן אדם גם אפילו הולך ועושה תאונה גם באמת. אתה מבין מה קרה? כן, יכול להיות. אז בין משמיים. אתה לא מודאג. לא, חס ושלום. תן לי איזה משהו בפרסית לסיום. מה לפרסית? ברכה לעם ישראל בפרסית. בפרסית אבל. בפרסית ובפרסית. שנה אין, סלח חוב. שנה טובה. סלח חובי, סחוביות, תנדרוסי. אני יודע כמה שכח. תגיד. ובהצלחה. וכל טוב. ראש ממשלה שלנו, דגל ישראל, בלה בלה ורד, כי ערבי בבינן או דיח בכולן. תתרגם לי עכשיו מה אמרת? הדגל, ישראל למעלה, ערבים רואים ומתים. בגלל שר השיר דסטו בי. מי זה דרך, זה שיר יפה. אייר חור דידי ונגבו זידי, הון אמרתי. איי, כל הכבוד. תודה רבה שהייתם, אנחנו נחזור מיד אחרי הפרסומות לעוד אנשים, לעוד שאלות, לעוד משאלם, ובסוף, שקלול סופית, מי זכה, כמה קיבל כל אחד, אל תלכו לשום מקום. נכון. כל הכבוד, שימי, כל הכבוד. אנחנו כאן בסדרות, בשוק העירוני כאן, לא, הכי קרוב לעזה שכמעט אפשר, כל עוטף עזה הם קרובים לעזה, אפשר לומר, והם סובלים לא מעט מהטרור הפלסטיני, לא מעט, רקטות, בלוני תבערה. אנחנו באנו לשאול את העם ממש ישירות לב ולב, בלי סוקרים, בלי מתווכים. מה הם חושבים? משאל עם אמיתי על הטרור, והאם הממשלה מטפלת בו כמו שצריך. אנחנו כאן עם אבי, מה שלומך צדיק? מה נשמע עודד, מה שלומכם? איך אתה מרגיש כאן בסדרות? ברוך השם. אתה גר פה הרבה שנים. את האמת אני לא גר פה, אני עובד פה. אתה עובד פה הרבה שנים? כן, 10 שנים. אז אתה לא מפחד לעבוד פה? יבוא פה איזה טיל עכשיו באיזה יום אחד, יוריד לך את ה... כתוב, תח באחד ואל תפחד. מי שפותח באחד, לא פחד מאף אחד. לא מפחד מאף אחד, נכון. מי שלא פחד מהאחד, פחד מכל אחד. מכל אחד. יפה. מי אמר את זה? בעל התניה נראה לי. כן, בעל התניה, הגיוני. האדמו"ר הזקן. האדמו"ר הזקן. תגיד לי, מה שלומך? ברוך השם. כמה ילדים? אני עוד לא נשוי. אז הגיע הזמן, חביבי, מה אתה מחכה? אני לא כמוך, ברוך השם. לאט לאט. כן, ואתה עובד פה בשוק ומוכר מה? אני תאמת לומד בכולל וגם עובד קצת. בצהריים. אז תגיד לי, תשמע, יש פה טרור, אין מה לעשות, אפשר להתכחש לעובדות. ראיתי פה בלוני תבערה, שדות, מה שנקרא, נשרפים. יש פה גם קסאמים ויש פה גם רקטות, פחד. הממשלה מטפלת טוב בדבר הזה או לא טוב? הממשלה מטפלת, אני לא יודע אם ממשלה אחרת הייתה מטפלת יותר טוב. תן לי ציון בין 1 ל-10 לממשלה הזאת. לממשלה הזאת? בין 1 ל-10. אולי 7. 7. בוא תנמק רק למה אמרת 7. למה אמרתי 7? כן, תנמק, תסביר לי. אני אגיד לך את האמת, למה אמרתי 7. כי קודם כל... למה לא 10? למה לא 0? אני אגיד לך, במצב הנתון, אף אחד לא יכול לעשות שום דבר. כי? אני אגיד לך למה. כי אין פתרון באמת. פתרון זה לכבוש שם. ואם נכבוש שם, אז יש מחיר. אומרים, יש מחיר.
וגם אי אפשר להחזיק את כל העסק שם, חיילים ישמרו שם כל הזמן. אז רק דרך חיל האוויר, דרך פצצות. אז רק זה, אז נלחמים, הם שולחים, אנחנו... וככה נחיה בינתיים. אבל חוץ מזה אני חי באמונה, שבאמת אין להם באמת בחירה, בתכלס. זאת אומרת, אם יהיה ממשלה אחרת, לא היה עוזר, אם אני משפל לבזל, לא היה משנה. ממש לא, לא משנה, אין פתרון. כי אתה רואה שכל שר ביטחון שבא לפני שהוא נכנס, הוא מדבר הרבה? כן, מדברים גבוהה גבוהה, ובסוף... אף אחד, שום שר ביטחון לא הצליח. לא, שום דבר, שום דבר. אין פתרון, כולם יודעים את זה, אבל הם... אנחנו נקה, חזק, אנחנו... זה סיסמאות. רק דיבורים. כן, סיסמאות. דיבורים שבע, בשביל שיש תקופה של חיל האוויר, שמנסים, אבל לא... כן, כן. לא, היסטרי. בגלל שבאמת אין להם... כאילו שבע זה בגלל שממש... זה מה שאפשר. עושים את המקסימום שאפשר. כן, זה המקסימום. יש פה גם ראש עיר, קוראים לו אלון דודי. שמעת עליו? שמעתי עליו, כן. בכל זאת. שמעתי שהוא טוב, אני לא מפה, אני... מה שמעת? ספר מה שמעת. לא, שמעתי שהוא פועל. הוא מטפל, הוא דואג לתושבים. כן. ככה שמעתי. מבסוט ממנו? נראה שכן. אם הוא נבחר, אז כנראה לפי התחושה שלך, את איזה ציון אתה נותן לו? אני באמת שלא יודע. גם, שמונה אולי. שמונה. כן. שמונה לאלון דודי על הטיפול בתושבים בטרור. איך הפרנסה פה נפגעה מאז הקורונה? מאוד. לא, את האמת כבר לפני נפגעה. בכללית השווקים נפגעו חזק. אתה רואה אפילו במחנה יהודה, שזה שוק שהיה עובד, זה היום הוא כבר חצי, חצי שוק. בירושלים? בירושלים. אני יודע, אני שום הרבה. כן. אתה רואה שכבר חצי שוק הפך לבתי קפה, כי אין עבודה. אנשים הולכים לסופרים, וכמה שמגדילים פה את האוכלוסייה, עדיין המחירות לא רציניות. אולי כן תיירים? לא, תיירים בסדרות גם ככה לא מגיעים. לא, הם מפחדים. לא, הם גם ככה לפני זה לא היו מגיעים. אין פה יותר מדי מה לעשות. בירושלים מטוענים שזה בגלל התיירים. כן, לא, אבל... כן, אבל את השינוי הזה של כל השוק עשו גם לפני הקורונה. כן. בקטנה. ואתה... בעד כל ההפגנות שיש בבלפור, כל מה שקורה פה? ממש לא. למה? לא, להפגין תמיד, זה זכות דמוקרטית לכל בן אדם, להפגין. אז אתה לא מפגין גם? להפגין? למה שאני אפגין? אני אפגין על דברים יותר חשובים. למה? אה? על מה? פערים חברתיים, יוקר המחיה, כל הדברים האלה. התימות של הממשלה, יש דברים יותר חשובים. חוץ מזה שעוד לא, הבן אדם עוד לא נשפט, אז למה להפגין? אתה אומר ש... הם חורצים את הדין שלו לפני שבית משפט חרץ. אתה לא מייחס את הקורונה לביבי, למשל. לא, ממש לא. לא, זה כוח עליון, מה זה קורונה. זה בכל העולם. אם ארצות הברית במצב כזה, אז מה אנחנו נגיד? זה אין מה לעשות. מעצמות כאלה נפלו. עולם. כן, מכה. הפתרון זה לא להחליף עכשיו ממשלה או ראש הממשלה. לא, זה הכי גרוע. כי לא יהיה יותר טוב. זה לא... לא יהיה יותר טוב. לא. אין אף אחד שיכול לעשות יותר טוב אולי? שיטפל בזה יותר טוב? מביבי? כן, אני שואל. לא, לא. לא נראה. לא נראה. אין לך מישהו שאתה יכול לראות אותו נכנס לנעליו? לא, לא. ממש לא. כרגע לא. גם לא בנט או יאיר לפיד? לא. זה, לדבר זה קל, אבל להיות שם, להגיע לשם, זה משהו אחר. יפה. מה אתה לומד? מה אתה לומד? אתה לומד בכולל? כן. מה אתה לומד? לומדים תורה. אפשר לדעת מה אתה לומד? ליקוטי מוהר"ן, קצת בעל התניא. וואי, וואי, וואי. קצת גמרא, קצת זה. כן, קצת. מה בגמרא? תאמת עכשיו קצת ברכות. ברכות? כן. אני לומד ברכות בגמרא עכשיו גם. כן? אתה רואה? הנה, אנחנו ביחד. אנחנו ביחד. כל הכבוד. אשריך. שמע, שימחת אותי, אז אתה עובד פה ככה לבשעות הפנאי בין לבין... כן, כן. אני תאמת עובד... בין מסכת למסכת, מה שנקרא. עובד יומיים שלוש בשבוע, וברוך השם, מה שהשם זמן, זה... אתה מקבל את הכל באהבה, אני רואה. כי הכל זה משמיים מדויק. כתוב פני הדור כפני הכלב. למה כפני הכלב? למה? למה? כי כתוב שכלב בא ומרביץ לו מישהו, אז על מי הוא קופץ? הוא קופץ על המקל. נכון. למה? תקפוץ על זה שמחזיק את המקל. אבל לא, אז אנחנו אותו דבר. אנחנו תמיד מאשימים את השר הזה, או את הראש העיר, או את החמאס. חמאס זה רק מקל. מקל להכות אותנו. אבל זה רק המקל. נפנה למי שולח את המקל. זה בורא עולם. אז תעסק איתו, לא עם כל השטויות. זה הכל ענפים. זה כרק דיבורים כאלה. מודה לך מעומק הלב על הדברי חוכמה. תודה רבה לך, יקירי. אנחנו כאן עם עוד אחרון שרוצה עוד לדבר איתנו. ואולי נספיק עוד אחד, אם נספיק. הנה, אתה שלום לך, מה שלומך, יקירי? תספר, בוא שב, שב, אל תפחד אף אחד, אני לא נושך אף אחד. איך קוראים לך ואיך מה שמך בישראל? חרזי מרדכי. חרזי הצדיק, מה שלומך, חרזי? ברוך השם, הכל בסדר. אתה גר בשדרות? אני גר ברמת גן. אז מה אתה עושה פה בשדרות? בוא תעשה קניות. אבל כשאתה נמצא בשדרות, אתה לא מפחד? לא. למה? יש רקטות, יש בלוני תבערה. לא מפחד מכלום. רק ממנו. תגיד לי רגע, אם אני צריך לתת ציון לממשלה, נכון, אתה שומע חדשות, אתה רואה פה את שדרות, כן. אתה בא לקנות, אתה מטייל פה. כן. האם מטפלים טוב בסיפור של הטרור? לפי דעתי לא.
אז בין 1 ל-10 תן לי ציון לממשלה. 4. אז תסביר למה 4. למה הם לא עושים שום דבר. אתה רואה שעדיין יש טרור, עדיין יש... יש טרור. בלונים, יש רקטות. יש הכל, ברור. אין... הם אומרים פה תושבים, שאלתי אותם, אומרים, תשמע, זה נכון, אבל אין פתרון באמת. מה יבוא אחר, יבוא אחד אחר, מה יעשה? אפשר אחרי להעביר, להתקיף, אבל להיכנס עם החיילים זה סתם. אין לזה פתרון ולא יהיה, וגם לא מהשמאל וגם לא מהימין. אז מה עושים? מגיבים, עושים מה שצריך לעשות, חיל האוויר וזה, מנסים להימנע, אבל פתרון טוטלי, שורשי, לא קיים. ככה אומרים התושבים. נכון, זה נכון. שום דבר. אז 4, הם נתנו 10, כי זה הכי טוב שאפשר. אתה אומר 4, אני מקבל את זה. כן, אני 4. יופי. תגיד לי, אתה מכיר את ראש העיר פה? אני דודי? כן, אלון דודי. שני בנים שלי פה, למדו בישיבה. כן. שזה עכשיו הנכד שלי פה. יפה, אז חיים בסדרות ממש. כן, כן. אז איך אלון דודי ראש העיר לדעתך? בין 1 ל-10? טפל טוב? אני, לדעתי, אני לא כל כך מכיר אותו אישית. ידעת שהוא פה. כן, לא יודע. מה שמעת? מה שמעת? מהבן שלי, שהוא בסדר. שהוא בסדר. אז מה הציון שאתה נותן לו? נתת לו 8. 8, טוב. אתה שומע שהוא בסדר, הוא דווקא בסדר. כן. ממשלה 4, אבל ראש העיר בסדר. כן. אין עליך בעולם, מה אתה עושה פה בחיים? מה אתה עובד? מה מתפרנס? אני פנסיונר. מה? פנסיונר. פנסיונר. מה עשית לפני הפנסיה? עבדתי יהלומים. אז אתה טוב ביהלומים. אני עובד מדי פעם עוד, ככה, קוראים לי פחות, תאמין. אז אם אני רוצה לתת אשתי מתנה, אני בא אליך, אתה נותן לי יהלום. מה זה נותן לך יהלום? מוכר לי יהלום. היום יש לך מלא. לא צריך אותך. לא צריך אותי בכלל. כמה ילדים יש לך? 4. 4. אתה גר ברמת גן, 4 ילדים, ליד הבורסה שם, אה? לא רחוק מהבורסה. יפה. יש לי שני ילדים ביישובים, אחד בתפוח ואחד ברבבה. נו, אז אתה בתוך האקשן, אתה לא גר באיזה מגדל שן גבוה. כן. אחד גר אצלי, הקטן. יפה? כן. מבסוט. אני גר מעלה, ברוך השם, הכל טוב. לא דואג מהמצב. לא, אני חי טוב, ברוך השם. הכל טוב. הכל טוב. יפה. מודה לך מאוד מקרב שדיברת ואת הציון שאתה, אני מזכיר את התוואי, אתה אמרת 8 ללוידי ו4 לממשלה. 4 כן, לא עושים כלום. טוב, 100%. רשמתי לפניי, רשמנו לפנינו. את רוצה גם להגיד משהו? לא, זה אין זמן. אין הזמן, טוב, אז אנחנו צריכים עכשיו לעבור לשקלול. תודה רבה, יש לי יהלום בבית, זה נכון. אנחנו נעבור ממש עוד מעט לשקלול הסופי של כל מי שהצביע כאן היום ובכלל, וכמה קיבל כל אחד מניצח, הממשלה, אלון דודי וכמה... קיבל כל אחד מהם ואיזה ציון הוא קיבל, אנחנו נתן את זה ממש בסוף התוכנית, מעברון קצרצר, והתוצאות איתכם ממש אוטוטו. הגענו לתוצאות הסופיות, לשקלול הסופי כאן בשדרות בשוק העירוני המקסים, דיברנו כאן עם כולם, עם העם, וכל אחד אמר את דעתו ודירג את הממשלה, את הטיפול שלה לדעתו בטרור הפלסטיני, וכמובן תראה גם את ראש העיר, את התפקוד שלו כאן בשדרות, אלון דודי, מה הוא קיבל, והנה בוא נראה מי ניצח, מי קיבל יותר, וכמובן כמה קיבל כל אחד, בין 1 ל-10. והנה התוצאות הסופיות כאן בשדרות. ובכן, שדרות שנמצאת הכי קרוב לעזה, יחד עם כל היישובים בעוטף עזה, טוענת שהממשלה מטפלת בטרור הפלסטיני ונותנת לה ציון בין 1 ל-10, ציון של 7. כמעט טוב. לא מעולה, אבל כמעט טוב. יש טעון שיפור, אבל לא גרוע. אומרת 7 לממשלה, טוענת שהממשלה מטפלת, ראש הממשלה והשרים מסובבים אותו בביטחון, נותנת לכולם 7. 7 מתוך 10 כאן לממשלה בשדרות על הטיפול שלה בטרור הפלסטיני עם חמאס, וציון לראש העיר, ראש העיר כאן בשדרות שהגיע אלון דודי, התושבים כאן ואנשים שמכירים אותו נותנים לו בין 1 ל-10 ציון של 9. ציון טוב מאוד לאלון דודי ראש העיר, הם טוענים שהוא חש, מרגיש את התושבים, עוזר להם, תומך, הולך איתם יד ביד ועוזר ומפתח את העיר. אלון דודי, ראש העיר של שדרות, מקבל כאן בשדרות 9, תוך בין 1 ל-10, 9. הממשלה 7, אלון דודי, ראש העיר 9. זה הסוף, אלה התוצאות הסופיות. מחר נהיה עם עוד משאל עם, עם עוד תוצאות, עם מקום אחר, שאלות חדשות. אל תלכו למקום, שום מקום. ערוץ 20, תמיד איתכם, משאל עם, ב-18:00. ביי ביי.